אנחנו עכשיו חשבנו על משהו שיכול להיות מאוד חדשני מצד אחד, ובית ספר ישן מצד שני. יש לנו פה כלי נגינה, רוצים לנגן קצת איתנו? אז יש פה כלי נגינה, וחשבנו בהמשך כלי נגינה, ועכשיו כלי נגינה. פשוט תעשו את הכלי נגינה האהוב עליכם, במידה ויש. תמשיכו לנגן, אני שומע משהו מאוד מיוחד מכם נגינה שלכם. איזה יופי. זה נשמע פשוט מדהים. אם אפשר להוסיף לי ריברב עד אינסוף. איזה יופי. סתם צוחק בנשא לריברב. יש מה
קוראים אותו אבירה. חליל מעולה, היי, זה מגניב, בואי, אני לא מאמין איזה יופי זה. כי זה פשוט אדיר, מה שנשמע באוויר, האוזניים שלי נהנות, ואני יודע מה לעשות, פשוט להקשיב. Yeah.